בבית הדין הצבאי במחנה עופר נערך היום דיון הטיעונים לעונש של המחבל שניסה לרצוח את נירית זמורה בצומת גוש עציון לפני שנתיים וחצי. זה אותו מחבל שאותו בית דין, אותו בית משפט למעשה, זיקה מניסיון רצח באותו פסק דין שערורייתי, אין מילה אחרת, בגלל איכות ואורך הסכין, אתם זוכרים? הנה דברים שאמרה היום נירית זמורה. אנחנו פונים פה, האמת, כבר לא רק למערכת המשפט כאן. אנחנו פונים כבר למערכת המשפט האזרחית והצבאית באשר היא, ומבקשים שיהיה משפט הוגן לאזרחים ישראלים, שתהיה החמרה בענישה, הרתעה בסיסית לכל מפגע באשר הוא. אני שומעת הרבה משפחות בתקופה האחרונה של נרצחים ושל נפגעים אחרים כמוני, וההרגשה של כולם היא שיש כאן זילות של דם יהודי. עורך הדין חיים בלייכר, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. אתה מייצג את נירית זמורה. תסביר לנו קודם כל את ההליך שעמדנו בפניו היום. אני אתחיל בהליך הקודם, שבו ניסו להגיש ראייה חדשה, ובעצם השופטים אמרו שבגלל שכבר היה הכרעת דין, למרות שהם אמרו בעצמם שהראיה החדשה כן יש בה כדי להפוך את הכרעת הדין שהייתה, הם לא יכולים להחזיר חזרה את הגלגל. ראיה שיש בה הודעה לכאורה של המחבל בפני החוקר על כך שהמניע הוא לאומני, נכון? כן, המניע הלאומני זה היה ברור על כך, כן. שהוא התכוון להרוג. שהוא אמר במפורש שהוא התכוון להרוג, מה שזה היה ברור, רק אחרי שמה שקרה זה רצו... הוא התכוון להרוג, מה שלכאורה היה מעקר את אותו פסק דין שקבע שהוא לא מורשע בניסיון רצח, אלא רק בחבלה בנסיבות מחמירות. נכון, ומה שבפועל ברור לכולם שהמציאות והמציאות שהייתה ברורה לכולם, גם עכשיו יש את הראיה הזאת שפרוצדורלית, בית משפט לא יכול להחזיר את זה חזרה, נכון? בדין הפלילי, ברגע שיש הכרעת דין, אי אפשר להחזיר את המשפט חזרה, ודאי לא בשביל להרשיע נאשם. ולכן בעצם השופטים סירבו להחזיר את זה חזרה, והם עכשיו דנים כביכול אחרי הזיכוי מניסיון לרצח, ונשארו עם ההרשעה בגרימת חבלה בכוונה. ואיזה משקל יש לדברים שבא היום נירית לומר בפני בית הדין בשלב הזה, בטיעונים לעונש? יש משקל רב, בעצם האפשרות פה, האפשרות לתת עונש הוא נע בין... ממש בין 6 שנים עד 18-20 שנה. ולכן יש משמעות מאוד גדולה לזה שבא הנפגע ואומר כמה זה פגע בו. במקרה הזה יש פגיעה רבה, אני אומר גם בנפגעת עצמה, אנחנו הגשנו שם תחשיב נזק של 5 מיליון שקל. באמת שתחשיב נזק שבעצם מודד את הנזק עצמו שנעשה לה. וכמובן יש את הפגיעה הקשה גם במובן הזה שההרגשה שאתה בעצם היא, המחבל ניסה לרצוח אותה בגלל היותה יהודיה. כן. שזה גם יש לו משמעות ויש מה להרחיב על זה. היא כשהייתה שם נירית, היא דיברה גם בשם כל... בשם המון המון נרצחים שהיו בשנתיים האחרונות מגל הדקירות. היא גם נוקבת את השמות, היא גם נוקבת בכמה מהשמות האלה, באותו טרור סכינים, באותם קורבנות של טרור הסכינים שאנחנו חווים בשנים האחרונות, ואומרת, ההבדל ביני לבינם זה בעצם זה שאני נשארתי בחיים, כלומר הייתי מאוד קרובה לזה. כן, זה באמת, ובאמת היא באה לדבר בשמם, בשם כאלה שבעתיד אנחנו לא רוצים שזה יחזור על עצמו, ואם לא יהיה התעשתות ולא יהיה הרתעה ובתי המשפט לא יקחו את העניין הזה והבינו שיש להם אחריות, בתי המשפט האלה הם של צהל, גם הם חלק ממערך הגנה על מדינת ישראל, ולכן יש להם חובה להחמיר איתם עם הטרוריסטים ולהיות חלק מהמלחמה הזאת, ולכן זה מוצדק גם להחמיר בעונשים, ואין שום צורך להראות כאילו אנחנו מקלים ומשווים את זה לדינים שהמטריה שלהם לא דומה. ואם אתה יוצא לרגע מהמקרה הזה, אנחנו מדברים כאן על מקרה שהוא מעצב את היחס של המערכת המשפטית הצבאית כלפי אירועים כאלה בעתיד, אירועים כאלה אני מדבר על משפטים של מחבלים, או שיש כאן באמת מקרה חריג של התנהלות של בית דין צבאי? המקרה הוא חריג, אבל יש רוח בעייתית שאנחנו רואים אותה בכמה פסקים. עד היום, בתי משפט הצבאים לא היו נתונים לביקורת אזרחית מהצד הישראלי, היה ביקורת של ארגוני שמאל, או עורכי דין של המחבלים. עכשיו, לאחרונה, בשנתיים האחרונות, אנחנו ארגון חוננו, ונירית זמורה היא בין הראשונים שנכנסו לעניין הזה, התחלנו ללוות ולהגיע ממש לדיונים ולהבין מה קורה שם, ובעצם היו פסקי דין בעבר גם שערורייתיים,
ובעצם... זאת מילה מסובכת, אגב, גם לקריינים, תרגיש בנוח, כן. ובעצם מה שקורה עכשיו זה שאנחנו... שעכשיו אנחנו בעצם יושבים הדינים, אני רוצה להגיד שהרבה תיקים שאנחנו יושבים עליהם, אנחנו רואים ממש עלייה בהחמרה של הענישה, כי יש פה מול מה לעמוד. עוד משהו קטן לגבי התיק הזה, הסיפור שזה לא נגמר, גם אחרי פסק הדין וגזירת העונש, צפוי עירור, הפרקליטות הודיעה שהיא תערער, ואנחנו מקווים שבעירור העניין הזה יתוקן, ויהיה מסר גם לתיקים הבאים בתור. נקווה, ונמשיך לעקוב עורך הדין חיים בלייכר, ארגון חוננו, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה לך.